סיכום לשיעור 64. בואו נראה קודם שאלות. מירי שואלת, כיצד על האדם לשאוף להתקדמות מתוך אתגר ולא מתוך תלונה? שאלה מצוינת. תודה על השאלה, מירי. התשובה היא שאדם צריך להציב לעצמו מטרות ולא רק לפעול מתוך כאב לב, אלא מתוך הבנה ושכל. אני מבין שלשם אני צריך להגיע. עכשיו אני מייצר לי השתוקקות, וכן צריך לעבוד עם הלב, אבל לפי מטרות שקבעתי. זה נקרא מדלג על הערים. לכן יושבים ושואלים את עצמנו, מה אנחנו רוצים לתכנן לחודש הקרוב, לשנה הקרובה, לחמש שנים הקרובות? אלה המטרות שלנו. טוב שתהיינה מטרות פנימיות ולא רק מטרות חיצוניות. כשיש מטרות פנימיות, אז אפשר לעבוד יותר ברצינות. וצריך לשלב אותם בדרך עבודה. דרך עבודה מעשית. אבל אם לא עובדים כך, אז החיים מזמנים לנו בעיות, שהבעיות האלה צריך לפתור אותן. למשל, בן אדם אומר, אני רוצה לחנך את ילדיי. האם אני אחנך אותם רק שלא יפריעו, או שאני אחנך אותם לאיזה שהם ערכים שאני רוצה להקנות להם? למשל, הילד עכשיו בן כך וכך. האם אני עכשיו רוצה לחנך אותו לבנות פאזלים, או אם הוא מפריע, אני אשב איתו לשחק שלא יפריע? האם יש לי איזושהי תוכנית? האם יש לי זמן איכות עם הילד שאני רוצה לקדם אותו בדברים, או אם הוא צריך משהו, אני אתן לו. אם הוא צריך משהו, אני אתן לו, זה רק על דרך הקיום, דרך של איסורים. ואנשים שעובדים כך, עובדים קשה בחיים. אז זה באמת מה שלמדנו בשיעור הקודם, שראינו שהיה צמצום א', שהוא דרך מטרתית. שזה התקדמות מתוך אתגר, או מתוך מטרה. יותר טוב להגיד מתוך אתגר, כי גם אתגר יכול להיות לנו גם כשיש לנו בעיה, וצריכים לכבות את האש שנוצרה. ובצמצום ב' אחרי השבירה, אז ההתקדמות הייתה מתוך איסורים. מתוך זה שצריך לתקן את מה ששברנו. אז שתי דרכי תיקון אנחנו רואים פה. גם אם אנחנו נמצאים במצב של איסורים והייתה שבירה, תמיד אנחנו, אם רוצים לתקן נכון, מה עושים? מסתכלים על השבירה ביחס למטרה. כי אז מה היינו אומרים? טוב, אז בוא ניתן להם אורות. כי מה אומרת לנו הקליפה? הקליפה אומרת לנו, תראו, הייתה שבירה, ממילא אתה נמצא עכשיו במקום נמוך, בוא לפחות תקבל אורות בביאה. אז הקליפה באה ואומרת לי, בוא תקבל אורות. או בן אדם נשבר. רצה נגיד לקנות חלב במקולת, והחלב היה מקולקל. קנה את החלב, או לא רצו למכור לו את החלב הזה מהמקולת, והוא בא הביתה מתוסכל. מה יעשה? הוא צריך לשאול מה המטרה שלו. האם אני משתמש עכשיו ואומר, רגע, הייתה לי מטרה. בוא נראה מה המטרה שלי. אני צריך לתקן את זה שלא רצו למכור לי. למה לא רצו למכור לי? נגיד, זה היה עולה 10 שקלים, היה לי רק 8 שקלים בארנק. עכשיו אני צריך לתקן את זה. את מה לתקן? אם אני אהיה מתוסכל, אז אני אגיד, טוב, לא משנה, אני אוכל משהו, איזה שוקולד שיהיה לי טעים, כי אני מתוסכל, אני צריך לתקן את התסכול. אני צריך לתקן את התסכול, אז אני אוכל שוקולד, אבל לא את התסכול אתה צריך לתקן. מה אתה צריך לתקן? את זה שאין לך את החלב. אז כל מה שאתה אומר, אני מתוסכל, זה רק טריגר כדי להתייחס למטרה הראשונית שלך. מה הייתה המטרה הראשונית שלנו? צמצום א', לקבל במלת להשפיע. צמצום ב', אחרי השבירה, בא ואומר, צריך עכשיו לתקן את השבירה. אומר, רגע, אבל תיזהר, תמיד אתה מתקן את השבירה, אגב, עולם אדם קדמון. לכן כל הפרצופי האצילות
מתייחסים לעולם אדם קדמון. מה זה לעולם אדם קדמון? איך אדם יזהה את זה בתוך עצמו? יש לי מטרה כללית, ונפלתי עכשיו. נגיד בן אדם נשוי, עכשיו שבר את הרגל. כל מה שאתה מתקן את שבירת הרגל זה אגב היותך אדם נשוי. או שרבת עם אשתך. אתה מתקן את זה אגב, לא אגב זה רק שלא נריב, אלא אגב השלום והאהבה שאתה רוצה להגיע אליה. לכן תמיד אנחנו מנסים להסתכל מהי הזהות האמיתית שלנו, ואם יש לנו בעיות, אנחנו הולכים ומייחסים אותם לזהות האמיתית שלנו. אתה יהודי, אתה בן מלך, אתה אוהב השם. מה לא מרגיש ככה, נכון. אתה מרגיש עכשיו עייף, מתוסכל, תתקן את זה לא רק כדי שלא תהיה מתוסכל, אלא תתקן את זה אגב, זה שאתה צריך להגיע לאהבת השם, שאתה בן מלך. זה ממש הבדל במחשבה. וזה בא ומספר לנו בצורה נפלאה כאן, כיצד, כשאנחנו רוצים לתקן את עולם השבירה על ידי עולם הצילות, כל אחד מפרצופי הצילות מתייחס לאיזשהו פרצוף בעולם אדם קדמון. אז בשיעור הקודם למדנו על מדרגת נשמה, איך העליות. עכשיו מספר לנו על מדרגת חיה ויחידה בשיעור הזה. וניתן לנו עוד איזשהו כלל. שואל עוד שתי שאלות שעליהן רוצה לדבר. אז השאלה, העלייה הראשונה, אומר, אם רוצים לעלות לפרצוף אבא, מה באים לתקן? את המטרה הראשונה שלנו, לקבל אור חוכמה באלמנת השפיעה, זאת אומרת, לבטא את בחינה ג' דלת בחינות אור ישר, שתקבל באלמנת השפיעה. ואני לא יכול לעשות את זה במקומו. נכון. כי למדנו שיש לנו, כשאנחנו באים לתקן, יש לנו שלושה דברים, שלושה גירעונות בזמן התיקון, שבגמר התיקון לא היו לנו אותם, אבל יש לנו שלושה גירעונות בזמן התיקון. מי רוצה לומר לי אותם? אף אחד לא רוצה לומר לי אותם? בבקשה. זוכר שתיים, גם שתיים זה טוב. שהתיקון הוא בעולה ויורד, ולא בקביעות, ו... עוד פעם, הראשון הוא שזה בעולה ויורד, זאת אומרת, זה לא קבוע, מצוין. זה היה הראשון. ביה לא מתוקן. שנייה אחת, סליחה רגע, ביחד נעשי, נגיד. הראשון זה בעולה ויורד. זאת אומרת, גם אם בשבתות, או במועדים, או בזמנים טובים שלי, זה היה בעלייה, זה לא יישאר קבוע. זה בעולה ויורד. בגמר תיקון, כשאתה תשיג מדרגה, זהו, זה קבוע. אז זה בעולה ויורד, זה גירעון ראשון בזמן התיקון. גירעון שני, אז כשאנחנו אומרים את הגירעונות האלה, צריכים להדיג, זה הדרך התיקון. אל תתרגש יותר מדי אם אתה בעולה ויורד. זה הדרך. אוקיי? דבר שני. חיסרון של בריאה, שבריאה יצירה ועשייה לא מתוקנים באמת. שמה? שבריאה יצירה ועשייה לא מתוקנים באמת. לא מתוקנים באמת, לא מתוקנים במקומם. הם יכולים להתתקן רק בדרך העלייה. ואת אומר, רגע, אבל אני לא ממש תיקנתי את זה פה, אלא רק שהלכתי לבית המדרש. נכון. אתה לא מתקן בכל מקום, אתה מתקן רק בית העלייה. אם אתה עולה לאיזה מקום גבוה, לחברים הנכונים, לשיעור הנכון, למקום הנכון, לא כל המקומות שווים. לא בחוץ לארץ אפשר לתקן כמו בארץ. רק במקומות המיוחדים ובזמנים המיוחדים. תקרא גם תיקון הזמן ולא תיקון המקום. התיקון השלישי, על המלכות, כן. על המלכות, אני שכחתי. זה ביחד, על המלכות. הנה, הוא אומר על המלכות, שמלכות לא באמת יכולה לתקן. זאת אומרת, היא יכולה לתקן רק בהתקללות ולא בעצם. זה אומר שאי אפשר עוד לבנות את בית המקדש על הר הבית. אוקיי. אז אלה החסרונות. עכשיו הוא אומר, כשבאים לקנות מדרגת חיה,
אז עתיק שמתייחס לכתר דמה עולה לגלגל, עולה לגלגלת. למה? כי הוא מתייחס לגלגלת, אבל הוא לא יכול לעלות לראש לגלגלת, כי ראש לגלגלת זה שיא העלייה שלו. אלא לאן הוא יעלה? להצילות לגלגלת, לא לבק, להצילות לגלגלת, כי הוא מתייחס למדרגת חוכמה. תודה רבה. רק מים. היות הוא מתייחס למדרגת חוכמה, אז אנחנו מייחסים אותו לפרצוף אב. לאן הוא יעלה בפרצוף אב? לכתר דאב. וריחן פין שהוא... ריחן פין יעלה לחוכמה דאב. ואבא ואמא יעלו לבינה דאב. וישות יעלו לראש דמה דאב. וזירן פין יעלה לבן או לבק דמה דאב. כולם מתייחסים לפרצוף אב. בואו נראה את זה בציור, אולי זה יותר קל להבין. זה גלגלת, תודה, זה אב, רגע, זה פרצוף גלגלת. זה פרצוף אב. פרצוף אז זה גלגלת, אב, סג ובן. עכשיו יש לנו, פה נמצאים עתיק, ריחן פין, אבא ואמא, יסות, בזון וביה. הם נמצאים פה במצב הקבוע, במצב של מה ובן דגלגלת, זה מצב הקבוע. ברגע שהם עולים לסג, אז בסג, סג עצמו מתחלק לכתר, חוכמה, בינה. וגם אב מתחלק לכתר, חוכמה, בינה, וגם גלגלת לכתר, חוכמה, בינה, וכן הלאה. אז בעלייה הראשונה, למשל, אז אל תיקולה לכתר. עלייה שנייה, עולה לחוכמה. סליחה. עתיק הוא בחינת כתר. ריחן פין הוא בחינת חוכמה של מה? מצד המה. אבא ואמא הוא בינה. וכן הלאה. אז אם עתיק עולה למדרגת סג, אז עתיק יעלה עלייה ראשונה לכתר. בעלייה שנייה עתיק יעלה לכתר דאב. עלייה שלישית הוא יעלה לכתר דגלגלת. אם ניקח למשל את ריחן פין, עלייה הראשונה שלו לאן הוא יעלה? עלייה הראשונה הוא יעלה לחוכמה דסג. עלייה השנייה שלו
הוא יעלה לחוכמה, זה העלייה השלישית שלו, הוא יעלה לחוכמה, זה גלגלת. זאת אומרת, כל אחד עולה לבחינה שכנגדו. אם ניקח למשל את אבא ואמא, העלייה הראשונה שלו, הוא יעלה לבינה של סג. של סג. למה לבינה של סג? כי העלייה הראשונה היא למדרגת נשמה. עלייה שנייה נשמה, כי כולם בקביעות שלהם הם רק בנפש רוח. אז עלייה ראשונה זה למדרגת סג. אז אבבים האלו לבינה זה סג. למה? כי הם בינה מצד אמה. ובגלל שהם בינה, אז כשהם יעלו למדרגת חוכמה שלהם, אז הם יעלו רק לבינה דה חוכמה. ובמדרגת יחידה שלהם הם יעלו לבינה דה גלגלתה. בקיצור, כל בחינה עולה לפי צד המה שלה למדרגה העליונה שלה. ויש לנו עוד עניין ביסוד שעולה רק לראש דמה, וזון עולה לביאה, והביאה עולים למקום הצילות עד יסוד, בשיא העלייה שלהם. אז עד לפה זה מראה לנו על העליות. איך נזכור את כל העליות האלה? התשובה, מי שזוכר, זוכר, מי שלא. רק את הנקודה הזאת החשובה יזכור, שכל העליות הן תמיד לפי צד המה ולא לפי צד הבן. ופה הוא שואל שאלה מאוד חשובה. הוא אומר, אריחנפין מצד המן הוא כתר, ומצד הבא המה הוא חוכמה. ואתה מספר לי שהעליות שלו הן מצד המה. אז איך הוא מסתפק בזה? מה התשובה? הוא לא מסתפק. צריך סבלנות, אתה אומר. סבלנות לגמר תיקון. אבל למה שיסכים להיות בסבלנות? מכיוון שהוא יודע שבזמן תיקון הוא לא יכול לקבל את הכל. עד שהגיע לגמר תיקון. לכן בזמן תיקון עוד תשובה הוא נותן. תמיד העליות הן לפי הזכר, כי הזכר הוא נותן את ההערה. בעצם נוצר פה דבר אחר. אומר, תראה, אתה רוצה לתקן את הלב, נכון? והלב הוא הכי חשוב, נכון? נכון. כי בסופו של דבר אתה צריך להגיע לאהבה. אתה רוצה לתקן את הלב. אבל אתה לא יכול לתקן את הלב אלא על פי השכל. אבל השכל הוא יותר קטן מהלב, הוא לא חשוב כמו הלב. אומר, נכון? הלב יותר חשוב. אבל אתה לא תוכל לתקן את הלב אלא בדרך השכל. אבל השכל מקטין לי את הלב. אומר, הוא מקטין לך את הלב? ותקבל את הקטנה הזאת, כי בהקטנה הזאת הולך בדרך של קדושה. ואם אתה תרצה את הלב, את הספונטניות בלב, היא תעבור לאימפולסיביות כזאת, שאתה עושה גם טעויות. כי אתה לא יכול לקבל את רצון הלב, אלא לפי השכל. כי השכל הוא צד הזכר, ודרך הזכר מקבלים. וזה פתאום אומר, רגע, אבל אני מקטין את עצמי. אתה מצמצם אותי כשאני הולך בשכל. אבל נכון? זה מבחינת יעקב, שהוא קטן. אבל הוא אמיתי. לכן אנחנו רוצים ספונטניות, אבל רציונלית. וזה נקרא שהזכר הוא יותר קטן, לכאורה. כי למשל הריחנפין, מה צד הזכר שלו? מה צד הזכר שלו, של הריחנפין? חוכמה, יופי. ומה צד הנקבה שלו? כתר. שזה בן שלו, מצד הבן הוא כתר. מה הוא יקבל? רק חוכמה, לא יקבל כתר. אותו דבר אבא ואמא. מה צד הזכר של אבא ואמא? בינה. ומה צד הנקבה שלהם? חוכמה. יקבלו חוכמה? לא. אז מה יעשו? לא יסתפקו יסתפקו במועט? זה לא מועט כל כך, זה הרבה מאוד. אבל זה לא שלם. רק בגמר תיקון, הלב יוכל להתחבר עם המחשבה בצורה מלאה. זאת אומרת, תהיה לו מחשבה יותר גבוהה, לא יכולה להיות מחשבה בדרך, כמו המחשבה בגמר תיקון. יש לזה ערך גדול מאוד. אם כך, בזה פתרנו את העניין הזה, שמקבלים דרך פרצופי המה. עוד דבר שצריך לדעת, שכל תחתון שעולה לעליון, אין היעדר ממה שהיה לו קודם, וכולם עולים ומעלים גם את השאר איתם. וכל אחד מקבל גם מהבחינה שכנגדו.
זו נקודה אולי צריך... רגע, אני מנסה לראות. יש פה עוד עניין מיוחד, הוא עניין דק, הוא לא פירט אותו מספיק, אבל כל תחתון שעולה לעליון מקבל גם מעלי עליון שלו, כי העלי עליון שלו הוא כמו ראש בשבילו. לא, לא כל כך משנה. אוקיי, אז בואו נעשה סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. לאחר השבירה, התיקון הוא לכאורה רק על דרך של למנוע את התסכול שנוצר. אולם, צריכים לתקן אותו רק על פי ההתייחסות למטרה שנקבעה עוד בצמצום א'. על כן, את כל העליות אנחנו מייחסים לעולם אדם קדמון. נקודה הבאה. היות ולמדנו שישנם ג' עליות לנשמה חיה ויחידה, כל אחד מפרצופי האצילות, מתייחס לבחינה שכנגדו באק, על פי צד המה שלו. ולכן יעלה לאותה קומה שממנה מקבל, על פי בחינתו. נקודה הבאה. למשל, עתיק שמיוחס לכתר דמה, בקבלו קומת נשמה, יעלה לכתר דסג. ובהיותו מקבל מדרגת חוכמה, יעלה לכתר דאב. ובהיותו מקבל מדרגת יחידה, יעלה לכתר די גלגלת. וכן אריך אנפין יעלה לחוכמה לכל אחד מהפרצופים הנ"ל. וכן שאר הפרצופים. נקודה הבאה. נשאלת שאלה. אם העליות הן לפי צד המה, וצד הבן, דהיינו הנקבה, גדולה מצד הזכר, אז מדוע היא מסכימה להיות נקבה לזכר הזה? למשל, אריך אנפין מצד הזכר הוא חוכמה, ומצד הנקבה שלו הוא כתר. נקודה הבאה. תשובה. היות ובדרך לא מתקנים בצורה מלאה. ואומנם הנקבה לא מסופקת בצורה מלאה, אבל זה מאפשר לה להמשיך לדחוף כל הזמן לתיקון. והשאלה וחוסר הסיפוק המלא
דהיינו ההשתוקקות להמשך תיקון, מייצרת מוטיבציה להמשך תיקון. נקודה הבאה. עוד צריך לומר, שאומנם הזכר מקטין את הנקבה, שהשכל מקטין את הלב, אבל הוא גם יותר אמיתי. ואם ילכו בדרך הנקבה, שהיא יותר גדולה, תהיה בחינת גאווה, והתיקון יגרום שוב לשבירה. נקודה הבאה. עוד למדנו שכל תחתון שעולה לעליון, גם העליון שלו עולה לעלי עליון. אם כך, כיצד הוא יקבל מהעליון אם הוא כבר לא נמצא שם? תשובה, אין עדר ברוחני. ועל כך נרחיב בעזרת השם בהמשך. עד כאן היום, תודה רבה.